יש דברים שרצוי לגמור איתם ככה במכה, כמו שאומרים, זבנג וגמרנו. אחד מהם הוא טיפול שיניים, שכידוע בדרך כלל נמשך כמה וכמה מפגשים מאוד מענגים. שיטה חדשה מבטיחה לסיים טיפול מורכב כמו השתלת שיניים, זאת אומרת מערכת של שיניים ביום אחד. שלום לרופא, או שמה נאמר, קוסם, דוקטור יורם רוזן. מה זה השתלת שיניים ביום אחד? כל הפה באותו יום? שלום, כן. שלום, שלום. ממש ככה. ברפואת שיניים בתחום השתלים ישנם עקרונות מסוימים. אחד העקרונות מדבר על השתלה מיידית. זאת אומרת, בקיצור, כשאנחנו עוקרים את השן, מיד שמים את השתל. העיקרון השני מדבר על העמסה מיידית. זאת אומרת, ברגע שאנחנו מתקינים את השתל, אנחנו גם מתחברים אליו. לכל אחד מן העקרונות האלה יש פרוטוקול, יש לזה היגיון מתי מותר ומתי אסור. בצירוף שני העקרונות האלה, כשהמצב מתאפשר אצל המטופלים, אנחנו יורדים היום לעשות פה שלם ביום אחד. זאת אומרת, אנחנו עוקרים את השיניים אם יש צורך בכך, מתקינים 4 שתלים בשיטה שנקראת All on 4. יש שיטה חדשה, נכון? יחסית. בארץ היא יחסית חדשה, אנחנו עושים את זה כבר 3 שנים בארץ, בעולם היא כבר למעלה מ10 שנים. 3 שנים זה חדש לגמרי. כן, בעולם זה... טרי רענן מהקופסה. ממש ככה. ואנחנו בהתקנה של 4 שתלים, פשוט בונים לסת שלמה. יש לנו פה מודל שיכול להסביר את זה מאוד יפה. אנחנו נראה פה לסת עליונה, כן. שהיא עם 4 שתלים, ואל אותה לסת אנחנו מחברים מערכת שיניים שכבר הכנו אותה מראש למטופל. זאת אומרת שאתם עושים איזשהו סוג של CT לפה, נכון? נכון. לפני זה, ואתם עושים את כל ההכנות קודם. אמת. זאת אומרת, כדי להתקין את אותם 4 השתלים, יש לנו 2 שיטות. יש את השיטה שהסברנו כבר בפעם הקודמת, שנקראת עם ה-GPS, זאת אומרת, השתלה ללא תפרים, במקרים המתאימים שעצם הלסת מאפשרת את זה. וישנם בשיטות הרגילות שבהם אנחנו אמורים גם לעקור את השיניים וגם להשתיל את השתלים. במקרה השני זה גם כרוך בתפרים. זה לא משנה עכשיו אם זה יהיה בטכניקה א' או בטכניקה ב', מה שחשוב זה שאנחנו ביום אחד יכולים לשים את כל הפה. את כל הפה. בניגוד לשיטות אחרות שהן דורשות זמן ארוך יותר של החלמה. כל הפה לא מתים מכאבים באותו יום? אתה לא מסתובב ואומר, שבשמיים מה עשיתי? בוא נגיד שזה לא בילוי, אבל בצירוף של תרופות מתאימות במינונים מתאימים, המטופל לא אמור לסבול, לא בזמן הטיפול בוודאי וגם לא לאחר הטיפול. עכשיו, למי זה מיועד? לכולם יכולים לעשות את זה? או שיש כאלה שממש לא יכולים כבר לעשות את זה? בוא נאמר שלרוב האוכלוסייה שיש להם תותבות כרגע בתוך הפה, רובם יכולים לשדרג את עצמם לשיניים קבועות. אלה שכבר איבדו עצם בצורה קיצונית ביותר, יש פתרונות אחרים, אבל לא בזה נדון היום. אוקיי, ואחוזי הצלחה כבר יש? כן, אחוזי הצלחה הם מאוד מאוד גבוהים, מדובר על למעלה מ-97% הצלחה, שנמדדו לאורך למעלה מ10 שנים. כמה אמרת? למעלה מ-97% הצלחה, שזה... זה כמעט 100%. זה כמעט, אבל ברפואה אין 100%. ברור, בשום דבר אין 100%. נכון. אני תמיד אומר, כשבן שלי מביא, הוא לא מביא, אבל כשהוא מביא ציוד גבוה, הוא מביא אפילו 85, אני אומר לו, ומי גנב 15? זה יפה מאוד. אז נוכל לראות את השקופיות עכשיו, הנה אנחנו רואים... מקרים של לפני ואחרי, זה מקרה של איש בסביבות גיל ה-50 פלוס, שהגיע בתמונה משמאל, ובאותו יום עבר לתמונה מימין, במקרה הזה עשינו 2 לסתות, אז זה יומיים טיפולים, יומיים רצופים. אבל... בתמונה הבאה, זו אישה מאוד נחמדה, שהגיעה אלינו בצורה כמו שאנחנו רואים פה, וגם אצלה זה יומיים של טיפולים רצופים, יום אחד הלסת העליונה, למחרת... שמע, זה משנה לא רק את השיניים, זה משנה את כל החיוך. בהחלט. יש לנו מקרה עוד יותר מעניין, וזה מקרה של 2 לסתות ביום אחד, שבו השתמשנו בשתי הטכניקות. בלסת העליונה השתמשנו בטכניקה של נובל גייד, שבו אנחנו מתקנים את השתלים ללא תפרים, ובלסת התחתונה, באותו היום, עם עקירות והתקנה של השתלים והרכבת השיניים. זה פתרון מעולה. טוב שהגעתם. בשבילי זה חדש. בכל מקרה, למי שיש את הבעיה, יודע שיש היום פתרון. תודה רבה. שמחה רבה. כולנו מכירים את שיטת הפילאטיס, אבל רבים טועים לחשוב שמדובר בענף נשי שלא מפתח סיבולת, לא מפתח שרירים. אז בוקר